כי אנחנו באמת חיים עכשיו במלחמה הקשה הזאת בעוד פרק בתולדות שנאת ישראל. גם העובדה שמצאו מיין קאמפף מתורגם לערבית בעזה, וניסיון הזה של מלחמת ההשמד שסובבת אותנו מצד חמאס, חיזבאללה, איראן, היחס שיהודים אמריקאים נתקלו בו מחלק מהעולם החברתי-תרבותי האמריקאי, זה באקדמיה, ולמרות שחשבו שאולי נפטרנו מזה כבר באופן סופי, ואנחנו רואים שלא, אני כן מצביע על האפשרות להתייחס למצב המאוד מסובך שאנחנו נמצאים בו, כדי לנסות להבין מה באמת מערכת היחסים בין ישראל, מדינת היהודים ואירופה. איפה אנחנו עומדים באמת בין מזרח למערב? איזו מין ציוויליזציה אנחנו? מה אנחנו רוצים להיות? אחרי שתי שיחות קודמות עם דוקטור אסל אברלמן בעקבות הספר שלו, תולדות היהודים היסטוריה ישראלית, חשבתי שבספר הזה יש הרבה יותר ממה שאפשר לעשות בשתי שיחות, והחלטנו ביחד, אסל ואני, להמשיך את השיח סביב הספר, סביב ההיסטוריה היהודית, אבל הפעם אנחנו נעשה את זה סביב 3 רעיונות שמופיעים לאורך כל ההיסטוריה היהודית, ושמופיעים בצורה הרבה יותר מרכזית בשיח שלנו לאחר 7 לאוקטובר, ולאחר מלחמה מאוד ארוכה. הרעיונות הם שנאת ישראל, היחס לארץ ישראל, ורעיון המשיח במחשבה, בתרבות היהודית, וכמובן גם בתורה. שלום. שלום תמיר. אז בוא נשאל אותך שאלה מאוד בנאלית. איך אתה מרגיש בימים אלו, או איפה היית ב7 לאוקטובר, נקרא לזה במובן הרחב של המילה, ודרך זה נגלוש לעולם הרעיונות. אני בטוח שכמו כל מלומד, תמיד הדברים מעדדים לך, דברים שכבר קרו, אירועים שזכורים לך בעל פה. טוב, אז אני אענה לך ממין העניין וביחס לשיחה שלנו. אני מלמד היסטוריה יהודית שנים רבות, בקורסים כאלה ואחרים, ויצא לי מוניטין של מורה שמקדיש הרבה מאוד זמן ותשומת לב לתופעה הזאת שנקראת שנאת ישראל. לדבר עליה בזמנים העתיקים, בהקשר הנוצרי, בהקשר המוסלמי, בלב ימי הביניים, בזמן החדש, בשואה. לא פעם שמעתי מתלמידים שלי תלונה על הדבר הזה, לאמור, אי אפשר לסבול כל כך הרבה התייחסות כזאת, אהבו לפעמים להשתמש במילה זה מתקרבן, אתה לא יכול לבנות זהות חיובית עם התייחסות כל כך מפותחת ונרחבת לכל הצרות שעברו על היהודים בהקשר הזה. וטוב, זה לא הדבר הראשון שחשבתי עליו, אבל כשהחודשים עברו וחזרו הלימודים וחזרתי לעבודה שלי, ראיתי שהנושא הזה שוב צריך תשומת לב, ולצערנו, ועל כורחנו, הטענה הזאת ששמעתי מסטודנטים כל כך הרבה פעמים, פשוט נמוגה, כי עכשיו אנחנו חיים בהווה עוד גל מאוד אינטנסיבי ומאוד קשה של התופעה הקמאית, הקשה והמוזרה הזאת. בזמן שדיברת, ניסיתי לחפש את המבואה שהבאת בשילוח מתוך דבריו של קויפמן, במאמר שאני כרגע גם לא זוכר את השם שלו, והוא חורבן הנפש. נכון, חורבן הנפש. ואני אתאר רגע תהליך שקרה לי תוך כדי הקריאה, קראתי את הספר הזה פעמיים, פעם אחת לפני צמד הרעיונות שהיה לנו, ופעם שנייה בחודשיים האחרונים. ובפעם הראשונה, סיפרתי לך את זה גם בשיחה המקדימה, אפילו אדם עם סבלנות שמאוד אוהב לקרוא כמוני, דילגתי על הפרק בספר שנקרא עידן הבלהות. ובאמת, אני תמיד הייתי מודע, נקרא לזה, לשנאת ישראל, אני נכד של ניצולי שואה, והדבר הזה חי בי כמו שהוא חי בכל אדם שמתעניין בהיסטוריה. אבל בפעם הראשונה לא יכולתי להכיל את הדבר הזה, זה כבר שיאמם אותי או חזר על עצמו יותר מדי תופעת האנטישמיות הארורה הזאת. בפעם השנייה, אחרי 7 לאוקטובר, בחודשיים האחרונים, פתאום שמתי לב שאני מסיים את הפרק הזה בלי בכלל להתעייף. וזה תהליך די דומה לתהליך שמתואר על ידי הניסיון ההוראתי שלך על ידי תלמידים. הייתי שמח אם ננסה לגעת קצת בחורבן הנפש של קויפמן. בעצם יש שם מאפיינים שחוזרים על עצמם שוב ושוב ושוב בתופעת האנטישמיות.
אם אני זוכר נכון זה 4 מאפיינים, אבל אני לא זכרתי את המבואה. טוב, אז למאזינים שלנו שלא קראו את המאמר הזה, אני חושב שהוא באמת אחת מהיצירות הקצרות, המאמרים הקצרים היותר מבריקים שנכתבו, סליחה שאני אומר משהו בומבסטי, אבל ממש מהמאמרים החמים ביותר שנכתבו בדורות האחרונים, ואפשר למצוא אותו ברשת, ובוא נגיד שהשיחה הזאת יכולה להיות עידוד לבריות לקרוא את המאמר הזה, חורבן הנפש, מאת יחזקאל קאופמן, ידוע יותר בשמו קויפמן, ושם הוא בעצם טוען טענה שהיא מאוד מאוד רלוונטית לימינו, והיא שהאנטישמיות בלבוש העכשווי שלה, ובשבילו העכשווי זה היה אמצע המאה ה-20, לפני השואה, היא לא באה לבאר למה שונאים את היהודים, אלא להצדיק את השנאה הזאת. ולכן הוא מונה שם את האפשרויות האלה שבשנאת ישראל יש מימד שבו מטילים על הכלל אשמה של יחיד. זאת אומרת, יהודי אחד גנב, כל היהודים גנבים. אני אתן את הדוגמאות. מצוין. עניין נוסף, מחשיבים ליהודים דברים שהם חטא, שלא מחשיבים אותם לחטא לאף אחד אחר. כל הצבאות בעולם נלחמים ופוגעים גם באוכלוסייה אזרחית, אבל כשצה"ל עושה את זה, זה רצח עם. יש דברים שיהודים עושים והם שליליים, והם דברים יהודיים מצד המהות שלהם. נגיד, לכולם יש ריח רע מהפה, אבל אם יהודי יש לו ריח רע מהפה, אז יהודים מריחים משום. כן, ומה שהוא קורא הבדות, זו הנקודה הרביעית, הבדיה, כלומר, תולים ביהודים מידות רעות שאין בהם בכלל. זאת אומרת, נגיד שאנחנו מאוד אלימים, למרות שאנחנו הקורבן האולטימטיבי. כן, עכשיו, אני חושב שזו חלוקה מאוד מרשימה, אפשר גם לשקוע בה, ונתת דוגמאות מעולות, אפשר להמשיך עם העניין הזה. מה שקורה במאמר הזה שהוא הולך צעד נוסף, וגם הוא רב חשיבות, וזו התופעה שהוא מכנה אותה חורבן הנפש, הכוונה היא מה קורה כשיהודים מסוגים שונים, מבחינתו מתקופת ההשכלה, ולמרבה הצער אפילו עד הספרות העברית החדשה בימי הציונות, מה קורה כאשר יהודים מפנימים את הביקורת הזאת, מקבלים אותה כנכונה, ואפילו כותבים יצירות חשובות, או מדברים מול בני אדם שמקשיבים להם, ואומרים, הדברים האלה הם נכונים. הפנמה עזה של הביקורת האנטישמית הזאת, והחלה שלה היהודים אצל יהודים בעצמם. זה אצל ההוגה הגדול הזה נקרא חורבן הנפש. אז אני אגיד את מה שאמרת עכשיו בכותרת יותר בומבסטית. קויפמן כותב ליהודים שהפסיקו להיות אנטישמים כלפי עצמם, או כלפי יהודים אחרים שנראים אולי יותר יהודים מהם, נגיד כמו החרדים. זאת אומרת, קויפמן בעצם אומר, יהודים, הפנמתם את האנטישמיות ברמה כזאת, שאתם בעצמכם אנטישמים, או ברצונכם להתרחק מהזהות היהודית שלכם, או בזה שאתם מאוד ביקורתיים כלפי אחיכם, שנראים קצת יותר יהודים, או בעלי מאפיינים יהודים יותר מכם, ואז אתם מאוד מבקרים אותם באותו סגנון אנטישמי, ועל פי אותם קטגוריות. כן. וזה הדבר הכואב במאמר הזה בעצם. כואב מאוד, ולא נס לכו. הוא יגיד בסוף המאמר מסתיים בפסקה מאוד מאוד עם מעוף בעלת השראה, ובקירוב כתוב שם כך, הבעיה שיש ליהודים... יעמוד כוח? כן. אז אני אקריא את זה, כי כן מצאתי את המאמר תוך כדי. מצוין. היעמוד כוח בעם לבצע את מפעל הגאולה הזה, אשר לא ביצע עוד שום עם. נאמין ונקווה, אבל מן הבוז לא תצא אמונה, ומן הנאצה לא תצא תקווה. לא דכדוך נפש של מסובלי, איך קוראים את המילה הזאת? מסובלי חטא?
מסובלי חטא ושווי פשע, אלא גאוות מעפילים. תנו בלב הדור הצעיר, כי רק ממנה תיוולד התלהבות של גאולה. ועכשיו בעברית. בעברית נאמר כך, הצרה הגדולה של עם ישראל, וזה בתקופה שלו, לפני יותר כ-100 שנים, הצרה היא הגלות. צריך להיגאל ממנה. אין בתוך היהודים חולי מובנה, בלתי פתיר, שחייבים לתקן אותו כי מישהו עמד מבחוץ, מהמאה ה-18 וטען, היהודים מקולקלים, צריך לתקן אותם. זאת לא הנקודה. הנקודה היא פשוט לצאת מהגלות. הגלות היא רעה. הגלות היא מובילה לחיים שאין בהם מוצא. יש בה פגם בלתי נסבל. לא שהקיום היהודי הוא נטול מוצא ויש בו פגם בלתי נסבל. אבל הוא כותב את זה ליהודים שכבר היו בארץ. הוא כותב את זה בעברית. מה זאת אומרת צריך לצאת מהגלות? צריך להוציא את הגלות מהיהודי שגר בארץ, או צריך להקים פה מדינה? איזה סוג של ציונות הייתה לקויפמן? אני מצטער שאני שואל שאלות כל כך גדולות. לא, זה שאלה מעולה. המאמר הזה עורר גם הרבה תרעומת וביקורת בוודאי. במוקד סופרים עבריים גדולים ויקרים. מיכה יוסף ברדיצ'בסקי, יוסף חיים ברנר, אדה גורדון גם, וכל אחד לפי דרכו, לפי הטענה הזאת של חורבן הנפש, מפנים את הביקורת שמותחת ביהודים מבחוץ. אני אתן לך דוגמה. יושב, זה אולי כבר רחוק מהלב של חלק מהמאזינים שלנו, אבל כמובן מאוד נוכח בספרות העברית של תקופת התחייה. אני כותב אותך, אני לא יודע מה אתה עומד להגיד, אבל יש לי תחושה שהתשובה שלי תהיה, אנחנו רואים את זה יום בתקשורת, את ההדים של אותו דבר שאתה אומר שהוא לא רלוונטי כרגע. אני עוד לא יודע מה אתה עומד להגיד, אבל זאת התחושה של התגובה שלי. כן. היהודי בסיפורים שונים חי בערבות אוקראינה, ויש לו שכן, זה איוון. ואתה מקבל אתה עשוי לקבל איזושהי תמונה על איוון הזה, שהוא מה? הוא מין גבר לעניין, חסון, בריא, עובד את האדמה, מטפל בבהמות, חי מין חיי יושר ופשטות טבעית תחת השמש, והיונק מהאדמה האוקראינית עם הרגבים השחורים שלה, והוא כל כולו אותנטיות והרמוניה. ומי זה היהודי? מין חנווני, בעל חנות, עקום, חלוש, משובש, ואתה בונים לך איזשהו דימוי שנכנס ללב, שבאמת, אם אתה מסתכל יפה על בני אדם בעולם, היהודי הזה זה פשוט יצור מקולקל, והוא כל כך בולט במקולקלות שלו, לעומת השכן האיוון שלו. ואתה אומר לעצמך, באמת? זה המצב? זה הדרך היחידה לתאר את המציאות? האם זה נכון שהיהודים הם חנוונים? מה, אין עוד חנוונים בשום מקום בעולם? אין חנוונים בכל מקום בעולם? מה זה הדימוי הזה של היהודי, שהחנוונות שלו היא קלקול מובנה שיש בו? ומה זה מה המציאות הספרותית הזאת שאתה מתאר את הגוי, כן, בלשון הספרותית הזאת, כאדם מתוקן, שלב, הרמוני וישר, ואת היהודי כנגטיב המוחלט של זה. למה בכלל יש עולם דימויים כזה, והוא עשיר ונוכח בספרות העברית? לפי ההשקפה הזאת של חורבן הנפש, זאת הפנמה של דימויים שבאים מבחוץ, והיא בהחלט מקמטת את הנשמה, היא מזיקה ביותר. על כל פנים, לפי ההשקפה הזאת, אי אפשר לבנות לאורך זמן, לאורך דורות, תנועת תחייה שמתבססת רק על תחושת הדחייה העצמית שלך מעצמך. כי אז מה, תגיע לרחוב קפלן? שוב, הדברים הם מאוד אקטואליים. אני לא אלך למתקדמים, אני אלך למתחילים. בוא נדבר רגע לפני 100-120 שנה. כשאותו יהודי רוצה להיות מתוקן, רוצה להיות אדם בריא יותר, אז או שהוא מתבולל, ובעצם הופך להיות חלק מהחברה הכללית, ופתאום הוא נהיה חזק, בריא ואנרגטי, ועובד במקצועות שהם אומנם מקצועות אוויר, אבל הוא כבר חלק מהאומה, והוא מוכן גם ללכת להילחם, ומקבל מדליות במלחמת העולם הראשונה.
אבל אם הוא יהודי ציוני, הוא הולך ומקים לעצמו תנועות נוער, שהתלבושת שלהם מלבד בתנועת הנוער הצופים, היא התלבושת של אותו איוון, שהוא החקלאי האוקראיני, כלומר השרוך הזה, שוב, כל הנקודות האלה ממך, כי הייתי תלמיד שלך לאורך עשרות שעות, אז התלבושת של תנועת הנוער מכבי, המחנות העולים, הנוער העובד והלומד, או הנוער העובד בנפרד והנוער הלומד בנפרד, כי הם התאחדו באחרית הימים. זו התלבושת שמנסה לחכות את התלבושת של העיקר האוקראיני באותן ערבות, וניסיון להידמות אליו. בעצם כמישהו שמחובר לקרקע, ומישהו שהוא עובד האדמה, והוא לא חי על חשבון אחרים, והוא לא עוסק בלופטגשפט, אבל כמו שיש ביקורת אנטישמית שאומרת, מה החרדים לובשים קפוטה, וזה לא מתאים לאקלים הארץ ישראלי, לתרבות הארץ ישראלית, גם המדים של תנועת הנוער העובד והלומד, שהם הכי מפאיניקים והכי כאילו שורשיים, העלייה השנייה אנו בנו ארצה, גם היא העתקה של לבוש אירופאי, לבוש אוקראיני, פשוט לא של המעמדות הגבוהים, אלא של המעמדות הנמוכים. טוב, אז אני בוודאי מהאחרונים שיקטרגו על תנועות הנוער הציוניות, אולי אפילו היהודיות, במחצית הראשונה של המאה ה-20, בין שתי מלחמות העולם, הרי התרומה של התנועות הללו לקיום החיים היהודיים ולתנופה הציונית היא כבירה. אני חושב הפניית תשומת הלב של המאמר הזה, חורבן הנפש, היא לא התנגדות עקרונית, דרמטית לתפקוד בתוך תנועת נוער, למרות שגם פה היה, במאמר אחר היה לקאופמן מה להגיד על זה, אלא שכשאתה יושב בתנועת הנוער, ושומע את המדריך שלך מדבר, וקוראים ביחד סיפור, או שרים שיר, או כל מה שעשו בתנועות הנוער בשנות ה-20 וה-30 של המאה הקודמת, אתה לא יכול, אסור לך כל הזמן להסביר לצעירים שיש משהו מובנה, אינרנטי, פגום בתוך היהודים. מי שעמד על כך זה כל מיני הוגים וסופרים מוארים, נאורים, והמאמץ היהודי הוא פשוט לתקן את עצמם על פי אמות המידה שנקבעו להם מבחוץ, מתוך הבנה שיש בהם משהו פגום ומובנה. אני אולי אעיר את זה מנקודת מבט אחרת. אני אגיד עכשיו משהו בשם מורה שלי בתחום הזה שנקרא ספרות יהודית מודרנית, זאת פרופסור רות וייס, והיא מאוד מקפידה לדבר על מושג קשה מאוד. אני אגיד שהוא כל כך קשה, כי אולי לא ניכנס לזה עכשיו פה בינינו, אבל הוא אפילו קשור למילה הזאת שאנחנו משתמשים בה, קונספציה. כלומר, פתאום איזה קו משונה מחבר בין הספרות היהודית בעברית וביידיש של דורות קודמים, לגבי מה שקורה או קרה ועשוי לקרות לישראלים. מה זו הנאיביות הזאת? זו סיפור השבס גוי. אז לפי פרופסור וייס, תן לנו נגיד סיפור דוגמה לקונספציה הזאת שעלולה לקרות. למרות שעוד לא הסברת אותה. אוקיי. היא אומרת, אני חושב שדברים חכמים מאוד, שזה לא במקרה שהספרות היהודית החדשה מתחילה עם רבי נחמן מברסלב, ועם הדמות הזאת של התם. היהודי התם ומקומו בעולם, וככה זה עובר. יש עוד סיפור קצר מאוד מפורסם של יצחק בשבי זינגר, שנקרא גימפל תם. אני חושב שהסופר אהרון אפלפלד, גם מתאר את זה קצת ביצירה הספרותית שלו, בוודאי ברעיונות שהוא נתן לאורך השנים. הוא אומר כך, לפי תפיסה מסוימת, היהודים הם העם הכי מתוחכם בעולם. אבל כאשר אתה רואה כיצד העם הזה נרצח על ידי הנאצים, הוא נתפס אצלך פתאום כאיזושהי קבוצה שבכלל לא מבינה איפה היא חיה. היא לוקה בנאיביות. עכשיו, אני אנסה לפתח... קבוצה של טמבלים. אני אנסה לפתח את העניין הזה של הנאיביות. פה אני אשתמש בעוד מאמר מאוד נוקב, של בעלה של נעמי שמר, שקראו לו מרדכי הורוביץ. המאמר הזה נקרא זיכרון השואה אינו מתפקד. במהלך השנה האחרונה
ציטטו אותו כמה פעמים שלא ביודעין, אמרו על נעמי שמר, שהייתה אומרת שהערבים אוהבים את הדם לח, חם ומעביל. אבל באמת היא אמרה את זה ברעיון עיתונאי. המקור זה המאמר הזה של מרדכי הורוביץ, האבא של הזמר אריאל הורוביץ. זיכרון השואה אינו מתפקד, ושם הוא אומר משהו שלדעתי ראוי לשים אליו לב, הוא קשור גם לנאיביות וגם לחורבן הנפש. ננסה לתאר את זה ממש רגל אחת. היהודי המודרני נתקל בביקורת של תנועת הנאורות, ועולה המושג הזה שנקרא תיקון היהודים, ויהודים מתחילים להגיד, בסדר, אנחנו צריכים לתקן את עצמנו. תגידו לנו מה אמות המידה, ונפעל לפיהם. צריך להיות יותר נקי, בסדר. לדבר בגרמנית ולא ביידיש, בסדר. לשנות את הבגדים, בסדר. להתנהג כך ואחרת, מקובל עליי. אחר כך מגיעה המהפכה הצרפתית, בסוף המאה ה-18, אחרי שתיקון היהודים כבר הפך להיות איזשהו רעיון נוכח, ובדיונים בימי המהפכה הצרפתית על הגורל היהודי אומרים ככה, בתור אומה לא מגיע ליהודים כלום, בתור יחידים הכל, אבל אפילו אוהבי היהודים הגדולים ביותר אמרו אז, אבל אם הם לא יסכימו, היהודים בצרפת, לקבל על עצמם את ההצעה הזאת של השחרור והשוויון, נצטרך לגרש אותם. זאת אומרת שגם כאן ההתקרבות הזאת אל עם הארץ באשר הוא, היא מותנית. ועכשיו הנקודה האחרונה לגבי הנאיביות, יש מצב בתרבות היהודית, וגם בפועל, יהודים אומרים בסדר, אנחנו מקולקלים, אתם אומרים לנו את זה, ונותנים לנו איזשהו אמות מידה, על פיהם נתקן את עצמנו, נתקן. אנחנו לא השתלבנו בחברה, עכשיו אתם מבקשים מאיתנו להשתלב בחברה, נעשה את זה לפי אמות המידה שאתם תקבעו. אבל הרי אף פעם, אף אחד לא הודיע והבטיח מתי התהליך הזה יסתיים. בסדר, אז מתי כבר נעמוד ברף, מתי אנחנו כבר מתוקנים ולא מקולקלים, מתי אנחנו באמת כמוכם, ואז יוצא שבעצם התופעה הזאת שתיארנו עכשיו, שנקראת בהיסטוריה ובמחקר, שאלת היהודים, היא מובילה לאסון. זה מה שכתוב בספר של ההיסטוריונית היהודייה לוסי דוידוביץ', המלחמה נגד היהודים. זה ספר שמנסה לתאר את כל השואה, והיא אומרת ממש בעמודים הראשונים, שהמושג הזה, השאלה היהודית, בעצם עצם זה שהוא קיים, מעיד על כך שיש בו חוסר סובלנות מובנית, שמבחינת מי ששואלים את שאלת היהודים, אין לה פתרון חיובי. והיא מנסה לטעון שמה, שהפתרון היחיד שבעצם מתאפשר, זה הפתרון הסופי. אז רוצה לומר, שיהודים שנענו בכל המרץ והמחויבות, ואפילו התשוקה, לתקן את עצמם ולהשתלב, אבל מסרו את קביעת הרף של התיקון והשלמת התהליך לגורם חיצוני שבעצם היה עוין להם, הם לקו בנאיביות יוצאת דופן. אני לא בטוח אם אני אשקף עכשיו או אדגים, אבל נראה מה תענה. בעצם אני חוזר לנקודה הקודמת, לדוגמה הקודמת שאני נתתי דרך תנועת הנוער. יצא שיהודים בני המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, היו להם שתי אופציות, או להתבולל, או לתקן את עצמם על ידי הקמת מדינת לאום. כמובן המיעוט שבמיעוט זה היה הקמת מדינת לאום, הציונות. ואז יצא שהיהודים החילונים בעצם רצו להיות עם ככל העמים, בעצם להעתיק את, אוקיי, בוא ניקח מדינת לאום, נצבע אותה בצבעים שלנו, עם העברית שלנו, עם הארץ שלנו, וזה מה שיתקן אותנו. בעצם השהות בארץ ישראל תתקן אותנו, כי הסיבה לקלקול שלנו זה שאנחנו בגלות חיים על חשבון עם אחר, ואנחנו נעתיק מהגויים כל מיני אלמנטים, כמו המשטר, הביגוד, תנועות הנוער, הספורט ודברים כאלה ואחרים. הציונות הדתית בעצם לא העתיקה מהגויים, אלא העתיקה מהחילונים את מה שהם העתיקו מהגויים. נגיד, גם בבני עקיבא לא הזכרתי, אבל התלבושת היא בדיוק אותה תלבושת של אותו גוי מאוקראינה. זה פשוט לא העתקה מהגוי מאוקראינה, זה העתקה מהיהודי החילוני שהעתיק מהגוי מאוקראינה. ואותה תנועה ציונית מגיעה לארץ ישראל, חושבת שהארץ באקלים שלה ובהתאמה שלה לגנטיקה היהודית, או כל מיני
על הגזע דיברו אז, זה עוד לא היה מילה גסה, היא בעצמה תתקן את היהודי, אבל אותה תנועת נפש ביקורתית כלפי עצמך, כלפי עצם זה שאתה יהודי, או השנאה ליהודי, ממשיכה, ומגיעה, אפשר להגיד אולי אחרי 7 לאוקטובר, אבל גם אחרי מלחמת יום כיפור, וגם בהרבה מאוד מועדים למשבר זהות של הרבה יהודים חילונים, חלק בוחרים לאהוב מחדש את הזהות היהודית שלהם, וחלק בוחרים להמשיך להילחם באותה זהות יהודית, או באותם יהודים שהם יותר דתיים, או יותר מזכירים להם את היהודי הגלותי, ולא נראה שהמלחמה הזאת, או אותה תנועה נפשית נפסקת, אלא היא פשוט כל פעם מוצאת מושא אחר להילחם כנגדו. אז תראה, אם אני אנסה לקחת את הדברים שאמרת אל תחילת השיחה שלנו, ולחשוב על מצבנו לאור ההיסטוריה הארוכה של שנאת ישראל, אז ברור שיש כאן מצב משברי. אני קולט את זה מתלמידים שלי, אני בטוח שכל אחד חווה את זה לפי מקומו בחיים, לפי מה שהוא קורא ושומע, כי אנחנו באמת חיים עכשיו במלחמה הקשה הזאת, בעוד פרק בתולדות שנאת ישראל. גם העובדה שמצאו מיין קאמפף מתורגם לערבית בעזה, וניסיון הזה של מלחמת ההשמד שסובבת אותנו מצד חמאס, חיזבאללה, איראן, פרק בתולדות שנאת ישראל. היחס שיהודים אמריקאים נתקלו בו מחלק מהעולם החברתי-תרבותי האמריקאי, זה באקדמיה, זה אני יודע מחברים מאוד טובים שלי, זה היה מאוד נוכח ורווח, זה פרק בתולדות שנאת ישראל. ואנחנו על כורחנו נדרשים למצב הזה, למרות שתלמידים אמרו, נמאס לנו לשמוע על זה, ולמרות שחשבו שאולי נפטרנו מזה כבר באופן סופי, ואנחנו רואים שלא. עכשיו, בהתייחס לנקודה שלך, שהעלית פה, תראה, אנחנו נמצאים כבר 200 שנה אחרי רבי נחמן והסיפור שלו על המעשה בחכם והתם, וכבר עברו כמעט 100 שנים מאז שקאופמן כתב את חורבן הנפש, ועברו 40 שנה מאז שמרדכי הורוביץ כתב את זיכרון השואה אינו מתפקד, וגם אהרון אפלפלד כבר הלך לעולמו, וזאת אומרת שאנחנו כבר בעצמנו יושבים על הר של אינפורמציה ומקורות, טקסטים ספרותיים ועיוניים. שואה. כן, ואז אני לא אומר שיש פה דרך קלה ללכת בה, אני לא מציע פתרון של זהב, בטח לא מדיניות פרקטית. אני כן מצביע על האפשרות להתייחס למצב המאוד מסובך שאנחנו נמצאים בו, בפרספקטיבה שלוקחת בחשבון יצירות חשובות, בהגות, בספרות, אולי אפילו יותר חשוב הספרות, כדי לנסות להבין מה באמת מערכת היחסים בין ישראל, מדינת היהודים ואירופה. איפה אנחנו עומדים באמת בין מזרח למערב, איזו מין ציוויליזציה אנחנו, מה אנחנו רוצים להיות, ואיך עולה מהוויכוח הקשה בתוך החברה הישראלית, שבמובן מסוים אנחנו לא יכולים אחד בלעדי השני. הרי אם אני הולך לאזור המאוד טעון הזה של החרדים, בסדר? אולי ניגע בו רק בנגיעה קטנטנה. אם ישראל החילונית ואפילו הציונות הדתית מצפה מהחרדים להתגייס, זאת אומרת שלוקחים בחשבון שהם חלק מאיתנו. הרי אם לא היו חלק מאיתנו, לא היו מצפים את זה מהם בכלל. אבל אם חלק מאיתנו, אז אתה רוצה לשאול את עצמך, אז איך אני מדבר על זה, איך אני ניגש, איך אני פותר, ובמובן הזה, שוב, אני לא רוצה להגיד משהו שהוא קבוע במסמרות, אבל כל השאלות הללו על חורבן הנפש, ביקורת שאתה מפנים עד כדי כך שהיא מקמטת אותך, נאיביות מול המצב שאתה חושב שבני אדם אחרים חושבים בדיוק כמוך על המציאות ולכן יתנהגו כפי שאתה מצפה. כל האלמנטים האלה צריך לאסוף אותם אליך כשאתה בא לטפל בבעיות האלה בצורה שהיא מעבר לסיסמה התקשורתית, האינטרס הפוליטי. מה בעצם עומד כאן מבחינת הקיום ארוך המשך של היהודים?
כאן אין לי ספק שההיסטוריה, הספרות, הם מדברים, ומי שיקח מזה חומר ויפנים אותו, יכול להיות שהוא יצליח להוביל לפתרונות שהם יותר עמוקים, יותר מורכבים, ממה שמתרוצץ עכשיו ברחוב. אז הייתי כמובן שואל מאיפה להתחיל מלבד, נגיד, ספר שאתה כתבת כנראה מהווה חלק מהתשובה, אחרת לא היית כותב אותו, לאור התודעה שלך כמורה במשך הרבה מאוד שנים. מה אתה שואל, מה צריך לקרוא? מה צריך לקרוא ברמת ההיסטוריה, ברמת הספרות? איזה יצירות נותנות את התחושה הכי טובה שחלק גדול מאיתנו, ואולי גם הבריאים בינינו, נגועים במחלה הזאת, שנקראת אנטישמיות. אז אתה שואל אותי בעצם מה הייתי ממליץ לקרוא בנושא הזה? כן, כדי להבריא בצורה מלאה או להבריא בצורה חלקית למי שהמחלה הזאת של האנטישמיות כן נמצאת בתוכו. תראה, אפשר קודם כל ללכת בעקבות היצירות שקאופמן בעצמו מבקר, כלומר, חלק מהסיפורים של המשורר, הסופר הנפלא הזה, הסופר העברי המופלא, יוסף חיים ברנר. לדעת מה כתוב בשיר, בפואמה בעיר ההרגה של חיים נחמן ביאליק. נקמת ילד קטן, עוד לא ברא השטן, זה שיר אחר של ביאליק על השחיטה, זה אמרו מבוקר עד ערב בימים שאחרי 7 באוקטובר. כלומר, רוצה לומר, שירת ביאליק, גישתו, לכל השאלות שדיברנו עליהן כאן, היא נוכחת. אתה רוצה ללכת אצל שי עגנון, לקרוא את הסיפור הקצר על האדונית והרוכל, לקרוא את הרומן הגדול, אורח נטל אלון, גם לא יש מה להגיד על הדברים האלה. אתה רוצה מחשבות קשות מאוד על קיום יהודי, אפילו קיום יהודי דתי מול השואה. קח לך את רחובות הנהר של אורי צבי גרינברג, תראה מה כתוב שם. אתה הולך ומוסיף לעצמך נכסי צאן ברזל של התרבות שלנו, שאולי נשכחו מלב, אבל לא בצדק. זה חומר שהיה רלוונטי לשעתו, לתקופה הרת גורל בתולדות עם ישראל, תחילת המאה ה-20, 2 מלחמות עולם ושואה ותקומה. אנחנו רואים שאנחנו היום בימים שהם מצד אחד דורשים את התחדשות הציונות, זה נושא לעצמו, ומצד שני הם על כורחנו, אנחנו נושאים איתנו מטען אדיר שהטריד יהודים חכמים גם לפני 100 שנים, עוד לא יצאנו מזה, ואנחנו עוד נדרשים לזה. אז מדינת ישראל, בעצם הייתי שמח שניגע בעוד נושא שנגעתי בו עם דניאל דושי, וג'ורדן פיטרסון הוא אחד הדוברים הכי רהוטים שלו, מנקודת המבט התורנית דווקא. זאת אומרת, ג'ורדן פיטרסון בהשקפה הנוצרית, וגם הדברים האלה היו מאוד ניכרים בספרות של רבני גרמניה ורבני האמנציפציה, נגיד בראשם הרש"ר הירש, שבעצם עם ישראל פזור בין הגויים מסיבה מסוימת, והיא לקלוט מהם דברים שעלינו ללמוד, וללמד אותם דברים שעליהם ללמוד, ולכן חיסול הגלות היא גם חיסול של חלק מהמטרה הגדולה של עם ישראל, שזה בעצם להיות בגלות, להשפיע על הגויים, וללמוד מהם את האמת ממי שאמרה. והטיעון הציוני, או הטיעון נקרא לזה שאני קורא לו התורני הקלאסי, שניבט לנו מהמקורות, הוא טיעון שאומר, הגלות היא עונש, רע מאוד בגלות, יש עידן הבלהות, שאתה כותב עליו בספר שלך, וזהו, ובעצם אם יש לנו אפשרות לצאת מהגלות, צריך לעשות את זה כאן ועכשיו, ואולי היה בדיעבד כמה הישגים כתוצאה מהגלות ארוכת השנים, אבל ברוך שפטרנו מהדבר הזה. בואו ננסה באמת לתאר בצורה אחראית, אבל שלא נקדיש לסמינר שלם, את הקשר של עם ישראל לארץ ישראל, ואת המקום של ציון, ארץ ישראל, במחשבה היהודית. אז תמיר, בשיחה אחרת שלנו דיברנו על האפשרות לראות את תולדות העברית כראי לתולדות ההיסטוריה היהודית. זה נושא אחד, תמה אחת שפועלת בהיסטוריה הזאת, הלשון. ארץ ישראל היא תמה נוספת, ואני חושב שבהחלט אפשר לומר שמתקיימת כאן מערכת של קשרים שקשה למצוא כמותה בהיסטוריה. ולמה אני מתכוון? רוב היהודים שחיו אי פעם על פני כדור הארץ, נולדו, חיו והלכו לעולמם
במשך מאות רבות של שנים לא ראו את ארץ ישראל אף פעם. וכל העובדות ההיסטוריות מוליכות להנחה שבאיזשהו שלב היהודים ישכחו את הארץ הזאת, ואפילו יקנו לעצמם באיזשהו אופן מולדת אחרת, ממלכה אחרת, באיזשהו מקום בעולם. ושני הדברים האלה לא התקיימו. היהודים מעולם לא שכחו את ארץ ישראל, והיהודים גם מעולם לא בנו לעצמם ממלכה, ארץ, מדינה, איזושהי ישות חלופית לארץ ישראל. אז זו זיקה מאוד חזקה, שהיא כמובן נשמרה במנגנונים מאוד חזקים של זיכרון, של הלכה, של פולקלור, של התנהגות וכיוצא בזה. זאת נקודה אחת בסיסית. הנקודה השנייה, והיא מורכבת יותר, וכאן אנחנו מתקרבים לדברים שאתה אמרת על הרש"ר הירש, שהוא מייצג מובהק אבל לא יחידי, זאת העובדה שמימים ראשונים של גלות, כלומר אחרי חורבן בית המקדש הראשון במאה השישית לפני הספירה הנוצרית, היהודים מתחילים לקיים קשר מאוד מורכב עם ארץ ישראל. קשר שנוכל לתת בו כמה סימנים. קודם כל, יש את הכיסופים בלי הגשמה. נחשוב רגע על מזמור קל"ז בתהילים, מזמור מאוד מפורסם בתרבות היהודית על נהרות בבל, עם המילים המפורסמות, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני. בוא נקריא את כולו למי שלא מכיר אותו בעל פה, או למי שזה לא יושב לו בראש. בסדר גמור. על נהרות בבל, שם ישבנו, גם בכינו בזוכרנו את ציון, על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו, כי שם שאלונו שובנו דברי שיר ותוללנו שמחה. שירו לנו משיר ציון. איך נשיר את שיר השם על אדמת נחר? אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. אז יש דרכים שונות לפרש את המזמור. אחת מהם, שאני חושב שיש בה מידה רבה של אמת, זאת העובדה שהשיר הזה שהוא באמת מלא זיכרון, מלא כיסופים, וכתוב בשפה נפלאה, שפולחת את הלב, ועם זאת אתה מוצא שאין בסוף המזמור תהילים הזה אמירה, ובכן, כיוון לציון, אז אנחנו הולכים, כן, אז זה פשוט לא נמצא שם, והרעיון הזה של הכיסופים בהמשך ימשיך ללוות את ההיסטוריה היהודית לגלגולי השונים. אלמנט נוסף שאנחנו מוצאים אותו במקומות שונים, בעולם של התלמוד הבבלי וגם בדורות מאוחרים יותר, ובמקומות נוספים, זאת העובדה שהיו מצבים שבהם יהודים ראו את מקום מושבם שלא בארץ ישראל כגבוה יותר מבחינה רוחנית, דתית או תרבותית מהחיים הארץ ישראלים, ואפילו נאבקו על היוקרה שלהם מול היוקרה הארץ ישראלית. יש לזה כמה דוגמאות שמקובצות בתלמוד ובמקומות נוספים, אבל אני חושב אולי תתן דוגמה. יש נושא מאוד מפורסם בסוגיה ההיסטורית הזאת שהמריא בזמנים המודרניים, שהוא נקרא שלושת השבועות, מין מדרש שמבוסס על שלושה לשונות של שבועה שנמצאים בשיר השירים, שהקדוש ברוך הוא השביע את ישראל והשביע את אומות העולם, ואחת מהשבועות הללו זה שאסור לעם ישראל לעלות לארץ ישראל בלי שהוא יקבל רשות לכך. והסיפור המסגרת שמוביל לשבועות הללו זה כאשר אחד מהחכמים מבקש לעלות מבבל לארץ ישראל, אבל כשהוא עומד לעשות את זה הוא מתחמק מהרב שלו, כי הרב שלו קבע שמי שעולה לארץ ישראל עובר בעשה, זאת אומרת שהוא ממש עובר על עבירה מהתורה, שזו אמירה מאוד מאוד מרחיקת לכת, שעומדת מאחורי ההבנה שהעולם הישיבתי בבבל הוא פשוט עליון על מה שיש לארץ ישראל להציע. כלומר, עדיף תורה בלי ארץ ישראל מאשר ארץ ישראל שיש בה ישיבות, לא באותו סטנדרט. לא באותו סטנדרט. זאת אומרת, גם שם הוא יהיה רב. זה לא ששם הוא יהיה חנווני. כן, אז יש לנו פה כיסופים, יש לנו פה מלחמה על הגמוניה דתית רוחנית, ואני חושב יותר מזה, יש לנו פה פשוט שאלת נוחות החיים, או אפילו שגרת החיים. זאת אומרת שזה פשוט עובדה שרוב היהודים
שחיו בהיסטוריה לא הלכו לארץ ישראל, או כי הם לא יכלו, או כי המצב פה בארץ היה בלתי אפשרי מכל מיני בחינות, או שהיה להם מאוד מאוד נוח. גם פה יש משהו שמאוד מאוד מעניין מתולדות הפולקלור היהודי, לפעמים קוראים לו קללת עזרא, זה סיפור שאתה מוצא בכמה קהילות יהודיות, אפילו מרוחקות אחת מהשנייה, זה סיפור שמצוי בפולקלור של יהודים באירופה, אבל גם של יהודים בארצות האסלאם, ובקירוב זה הולך ככה, שבימי שיבת ציון ובניין בית שני, עזרא הסופר אמר לקהילה כזאת או אחרת, באיגרת או באמצעות שליח, תצטרפו אליי, אומרים לו, לא טוב לנו כאן, תלך, אנחנו נסתדר, ואז הוא קילל אותם שיהיו להם צרות בעתיד. אז אני לא יודע אם זה קרה במציאות או לא, אבל זה שזה שמור בזיכרון של קהילות, זה בוודאי מעיד על כך ששגרת החיים, נוחות החיים, או הקושי של החיים שממוזמנים בארץ ישראל, זה משהו שהרחיק יהודים מללכת לשם. וכנגד זה אתה מוצא בכל הדורות, לא לפי קצב אחיד, ולפי נסיבות משתנות, דמויות שונות, שנאבקות על הזיקה לארץ ישראל, ואפילו כן עוזבים והולכים לשם. כל אחד לפי דרכו, אז זה שגם בשיחה אחרת הזכרנו את רש"י, שבתוך מפעלו הפרשני הגדול, מקופלים ביחד, בין היתר, אהבת העברית ואהבת ארץ ישראל, ובמידה רבה, עולמו של רבי יהודה הלוי, בשנותיו המאוחרות, עוצב מתוך התנגדות לאיזושהי הזנחה, כפי שהוא הבין אותה, של הרעיון של ארץ ישראל, מה שהוליך אותו לשם, והדוגמאות לכך עוד רבות. ועל כל פנים אנחנו מגיעים ככה לעידן המודרני. וכשאתה מתמקם סביב הדמות הזאת של רש"ר הירש, כמו שאתה בחרת, ואתה נמצא בעולם הגרמני של המאה ה-19, אתה מוצא ששם, גם בתנועה הרפורמית, גם בעולמו הקטן, אבל המכובד של רש"ר הירש ותלמידיו, וכמובן אצל יהודים אחרים, היא הפניית העורף לארץ ישראל כבר לובשת צורה שהיא משלבת בין השניים. יש פשוט יהודים שמרגישים מאוד בנוח בערי גרמניה, ולא מעלים בדעתם להמיר אותה במה שנקרא אצלם פלסטינה, אבל יש גם יהודים אידיאולוגיים, מהתנועה הרפורמית, מהתנועה הנאו-אורתודוקסית, שאומרים, הייעוד שלנו הוא לא להתרכז בארץ ישראל, יש לנו, כמו שאתה אמרת, שליחות לעולם, פיזורנו הוא ייעודנו, אולי גם יש לנו מה ללמוד מהעמים האחרים. בעת ובעונה אחת, במזרח אירופה, העמך ישראל, רובו הגדול בשלב הזה, חי בעולם מסורתי, שומר מצוות, הוא גם בדרך כלל לא מעלה בדעתו ללכת לארץ ישראל, אבל בעודו שומר על אותה זיקה לא ממומשת. אז כיסופים, אידיאולוגיה, נוחות חיים, לפעמים משמשים בערבוביה אצל אדם או קהילה או תקופה. יש פה סיפור של קשר חזק מאוד, נדיר מאוד מצד אחד, ומאבק עליו מצד שני. זאת אומרת, או שאוהבים את ארץ ישראל, או שמסבירים מדוע האהבה הזאת לא ממומשת, ולא כרגע, והנה, תרמנו לאיזו ישיבה שיושבת בארץ ישראל, מכספי המגבית של, איך זה נקרא, כספי החלוקה, אבל זה בדרך כלל לא אדישות. זאת אומרת, זה או קשר של אהבה שממומש, שוב יחידי סגולה, כמו הרמב"ן, רבי יהודה הלוי, ועוד אחרים, תלמידי הגר"א, או הציונים הראשונים, חובבי ציון, או הרש"ר הירש אומר, אני נשאר, אבל אני עכשיו אכתוב מספר ספרים בשביל להסביר מדוע אני בגרמניה. ההבדל בין היהודים האשכנזים לספרדים בעיניי הוא משהו שמלווה אותנו הרבה מאוד, בהרבה מאוד תחומים. זאת אומרת, בעוד הספרדים יכולים להגיד, וואלה, אני לא בסדר שאני לא עולה. באמת, אני נשאר פה במלח של מקנס, אבל זה באמת, בוא נגיד, אנחנו לא שם, סוג של מסורתיות כזו. היהדות האשכנזית, שהייתה רוב רובה של היהדות בעולם, היא עושה לזה אידיאליזציה. זאת אומרת, אני נשאר, וזה הייעוד האמיתי של עם ישראל להישאר. ואנחנו רואים את זה עד היום, שהרבה מאוד מראשית התנועה הציונית, מהחילונות, אז באה ואמרה, אני היהודי יותר נאמן לתורה. בכלל זה,
כפרים חקלאיים ברחבי ארץ ישראל, זו היהדות האמיתית, לא לקיים מצוות ולגור בעיר. זה מעולם, אברהם אבינו לא לבש טריימל, לבש כנראה ג'לביה, והיה חקלאי או רועה צאן מסוג כזה או אחר. והיהודים הספרדים באים ואומרים, אני אולי גר בעיר, בגולה, או אפילו בארץ ישראל, זה לא האידיאל, אבל נו. או אני לא הולך למנחה של שבת לבית הכנסת, אני הולך רק לקבלת שבת, ונלך לכדורגל אחר כך. אבל עדיין האידיאל הוא כן לשמור את השבת בשלמותה, ושוב אנחנו רואים את הדבר הזה גם ביחס לארץ ישראל. התנועה הרפורמית בדרכה, והרש"ר הירש להבדיל בדרכו, מוותרים על ארץ ישראל באיזשהו מובן, גם אם היא אפשרית, וגם אם אפשר ללכת ולפתח אותה ולעבור אליה, בין יחידות סגולה, בין קהילות שלמות. והיהדות הספרדית, נקרא לזה, אני הרבה פחות מבין איך הם לא עלו קודם, או איך הם לא השתתפו במפעל הציוני בשלב יותר מוקדם שלו, כי לא הייתה להם את האידיאליזציה של הגלות. יש ספר שנקרא נולדתם ציונים, הוא בקירוב מתאר את התופעה שתיארת עכשיו, הרבה פחות מטען אידיאולוגי פילוסופי התקיים אצל יהודי ארצות האסלאם, צפון אפריקה, לעומת היהודים הללו מגרמניה שתיארנו, ולכן באמת, אם אנחנו חוזרים עוד פעם למילה הזאת, אם מותר להשתמש באורגניות, אז כנראה שהאינטואיציה המסורתית הזאת היא פחות מסובכת עם מערכת היחסים האידיאולוגית הזאת שמחזיקה את ארץ ישראל, אבל גם מפנה לעורף באיזשהו מובן. אולי אני אוסיף משהו, אנחנו תקועים קצת עם העניין הרפורמי ורש"ר הירש, שזה גרמניה במאה ה-19, נאמר אולי משהו על היהודים באמריקה, שאלה נכבדת. יש בישראל חי סופר, הוגה דעות, הייתי אומר אפילו בשם הלל הלקין. יש לו ספר ישן שנקרא מכתב לידיד אמריקאי, ושם הוא מסביר שהנטייה האוניברסלית והאנטי-ציונית של חלקים מיהודי ארצות הברית נובעת משילוב של שני זרמים הגותיים, אידיאולוגיים, שבאו מאירופה. זרם אחד, זאת הרפורמה, ולזה הוא מוסיף גם את כל האקלים שואף תיקון העולם והבאת העולם לשלמותו, ברוח של סוציאליזם כזה או אחר שבא מברית המועצות. והוא טוען שיהודים אמריקאים ינקו את רעיון תיקון העולם משני הזרמים הללו, וממילא אוניברסליזם רפורמי מכאן וסוציאליסטי קומוניסטי מכאן מכוון אותך לתקן את העולם באמריקה, וחיים בארץ ישראל או במדינת ישראל בוודאי יראו לך כמין התכנסות קוצנית ומחוספסת מדי שאתה לא רוצה לקחת בחלק. ואני חושב שגם כאן בהקשר האמריקאי יש פה שילוב מאוד סבוך ומורכב של נוחות חיים בוודאי, אבל גם עם כל מיני השקפות אידיאולוגיות שנוגעות לכך. ואגב, צריך להוסיף שגם אין מה לדבר, גם בעולם האורתודוקסי, הליטאי האמריקאי, ובעולם החסידי האמריקאי, על גווניו השונים, גם כאן יש שילוב של נוחות עם השקפות עולם, שמאפשרות ליהודים לטעון שמנהלים חיים יהודיים שלמים ללא ארץ ישראל, ואפילו יטענו, אפילו זה קרה לי באופן אישי, יטענו שהחיים שלהם, א', הרבה פחות מסוכנים, וב', יש בהם יתרונות פיקוח נפש, נכון, זה גם ערך יהודי. עד כדי כך. אז הרפורמים אומרים במצע פיטסבורג, בסעיף החמישי, לעת קרבת התגשמות הייעוד המשיחי של עם ישראל וכינון מלכות של צדק, אמת ושלום על פני האדמה, אין הוא מהווה עוד אומה. זאת אומרת, עם ישראל לא מהווה אומה. כי אם קהילה דתית והחתומים אינם מצפים לקיבוץ גלויות ושיבה לציון כדי לחדש את עבודת הקורבנות של הכהנים בני אהרון, או את קיום החוקים הנוגעים למלכות ישראל בארצו. יש כאן ויתור על המון דברים, בסעיפים אחרים גם, ויתור על הכשרות וויתור על כל דבר פולחני, אבל הם אומרים, אנחנו לא מצפים לחזור
או לשוב לארץ ישראל. ארץ ישראל זה בעצם מושג מטאפורי של תיקון עולם, וכאן יש פה איזשהו קשר בין מי שהזכרנו בהתחלה, ג'ורדן פיטרסון, שהוא בא ואומר לציבור הנוצרי, אתם לא חייבים להאמין באלוהים במובן הישו של המילה, או בתיאולוגיה נוצרית, פשוט תקראו את התורה, זה סיפור אנושי מרגש. תקחו את זה באופן מטאפורי לחיים שלכם, למאבק ברודנות, למאבק בדיקטטורים או בכל גוף סמכותני. והנה התורה פתאום יכולה לדבר ללב של כל אמריקאי נוצרי, בוא נגיד גם לא שינוי כל כך גדול, נקרא לזה מהתיאולוגיה הפרוטסטנטית, אז ג'ורדן פיטרסון הוא בעצם כומר פרוטסטנטי. העניין הוא שהרבה מהמאזינים שלו כאן בארץ, נגיד כמו דניאל דושי, שישב כאן בכיסא שלך, וייצג את העמדה הזאת, אמר, הוא אמר בשיחה הראשונה איתי, לפני השיחה עם יוזביץ', שגם הייתה מאוד מועילה לבירור הנקודות, הוא אומר, בעצם זה שאני אומר ליהודים תברחו מפה, כי מסוכן פה בארץ ישראל, לאור המלחמה ובכלל, אני יותר נאמן ליהדות, מאשר מי שאומר בוא נשאר פה ונמשיך את קיום מדינת היהודים, או הקיום הריבוני פה. אוקיי, זה לא מאוד מסובך להיכנס לנעליים של מי שטוען את הטענה הזו. טענה כזו, צריך לומר, היא חלק בלתי נפרד מההיסטוריה היהודית המודרנית, וגם מההיסטוריה הציונית. זאת אומרת נראה לי שאפילו זרקת את הנקודה הזאת באיזשהו שלב בשיחה שלנו, משעת הופעתה בימי העלייה הראשונה, דרך התגבשות המילה הציונות והתנועה הציונית ההרצליאנית, ועד שנות ה-20 של המאה ה-20 לפנינו תנועת מיעוט כמעט נואשת בעם ישראל. רוב היהודים בעולם, רובם פשוט מכוח שגרת החיים או חוסר תשומת לב, לא מעלים בדעתם להצטרף לתנועה הציונית, ורק בגלל שארצות הברית סגרה את שעריה באמצע שנות ה-20, ואחר כך באו הזמנים הקשים באירופה, שראשיתם עליית הנאצים לשלטון, המשכם הידרדרות מאוד קשה בחיים היהודים בארצות מזרח אירופה, וסופם השואה, הציונות הפכה להיות ממין תנועת נוער כזאת, או תנועה של מעטים, לתנועת עם שאפילו נועדה להציל עם. זאת אומרת שהיו לציונות מתנגדים רבים, רובם על פי שגרה, ומיעוטם על פי אידיאולוגיה. אז הכל שהשמעת מקודם, האם הוא שילוב של השניים, אני לא יודע, זה לא ברור לי אם זה רק עניין של הצלת נפשות, או גם התנגדות אידיאולוגית. זה חלק מהסיפור הציוני, ואני אומר גם לתלמידים שלי, משבר ואמירה שהכל אבוד, וזהו, הגענו לסוף, אנחנו אחרונים על החומה, הציונות תישבר, זה בעצמו חלק בלתי נפרד מהציונות, זה תמיד היה מונח שם מההתחלה, וכל סטודנט שיש לי, שחוזר מהמילואים ואומר לי, החבר'ה מתכוונים לעזוב, כי לא מוכנים לחיות ככה, אני אומר בסדר, זה לא צריך ליפול מהכיסא, זה לא חדש, זה ממש מובנה בתוך הציונות. זה כן קשה, כי חשבנו שבאנו אל המנוחה והנחלה, ואנחנו רואים שלא, אבל זה קשור לנושאים שדיברנו עליהם בתחילת השיחה הזאת. שוב, אני לא רוצה לקבוע בזה עניינים של ברזל, אבל לקחת בחשבון שאלות של חורבן הנפש, של נאיביות, לאן אתה מתכוון ללכת כשאתה הולך מפה, מה בדיוק מחכה לך במקום האחר. שוב אני אומר שכשאתה עומד לבצע מהלכים כאלה בפועל, ישראלי צעיר שעומד לעזוב, או ישראלי יותר מבוגר שטוען טיעונים נגד מדינת ישראל כמקום מסוכן, טוב להיכנס לדיון הזה כשאתה מולך איתך ידע היסטורי וספרותי נרחב. זה יכול להועיל. או אפילו שבלי לקרוא שורה בשום ספר. תעזוב את הארץ לחודשיים, 3, אבל לא חודשיים 3 של נופש, אלא חודשיים 3 שמהרגע הראשון אתה אומר, אוקיי, בוא נמצא עבודה, בוא נתחיל להתמקם פה, ותראה איך אתה מרגיש. זאת אומרת, יש הבדל בין לדבר על משהו לבין לעשות אותו. ואני חושב שהרבה מאיתנו חוו את זה, נגיד כמו כשיצאנו לחופש. אוקיי, אנחנו מדמיינים את החופש, מתכננים אותו וזה, ואז ביום הראשון לחופש, אתה אומר, רגע, עכשיו צריך למלא את הלו"ז, צריך לעשות משהו. אוקיי, נרד לבריכה, מה אחר כך?
זה מאוד שונה ממה שדמיינת של הקתרזיס הזה של, עכשיו אני באמת שמח, עכשיו אני באמת מרוצה מההשקעה של הכסף שלי בשביל שאני אהנה. מאוד קשה להיות בפוזיציה הזאת של סוף סוף להגיע למנוחה ולנחלה, זה גם דורש מאמץ נפשי, ומי שחושב שבאיזשהו שלב הוא יגיע למנוחה ולנחלה, צר לי, אבל הוא כנראה יחווה אכזבה מאותה מנוחה ונחלה שלא מגיע באמת בחיים אנושיים, בלי חומרים ממריצים כאלה ואחרים. תראה, כל אדם לסיפורו האישי ולגורלו, אם למדנו משהו מאוצר אדיר של סיפור יהודי, ספר, רומן, תיאטרון, קולנוע, אנחנו יודעים היטב שגם אם לא אוהבים את זה, גם אם זה בלתי נסבל אפילו, ואם מאוד אוהבים את זה, הקיום היהודי מביא איתו התמודדויות, לפעמים על כורחו של אדם, שהוא נדרש אליהם, והשאלה הזאת שבתחילת שיחתנו השתמשנו במושג הזה, חורבן הנפש, כלומר עד כמה אתה מוכן להפנים טענות קשות נגדך, לנהוג לפיהם, לרקוד על פי מנגינה שמישהו אחר מכתיב לך, זה יכול להיות מקור למועקה נפשית וקושי, שאין להקל בו ראש. מכאן הייתי שמח אם נעבור לנושא המשיחיות, כי שוב, גם הדבר הזה מצוי בכתבים של כל גדולי הציונות, העניין המשיחי, ובן גוריון אף מכנה את עצמו משיחי, אבל לפי דעתי אסור ליפול לאנכרוניזם, בתור מי שרוצה לדון בנושא הזה לא רק ככותרות בתקשורת, ודאי שבן גוריון קרא לעצמו משיחי ולתנועה הציונית תנועה משיחית. למה הוא התכוון? למה היום זה הפך להיות כינוי גנאי, בעיקר כלפי חבר'ה מהציונות הדתית עם גוזמבות שנמצאים אי שם בהרים או לעולי הר הבית? והאם יהדות יכולה בלי, נקרא לזה, ציפייה משיחית לא ממומשת בדרך כלל? אז אם נצרף את כל הדברים שדיברנו עליהם, בשיחה אחרת על העברית ותולדות שנאת ישראל ותולדות ארץ ישראל, כל הדברים האלה הם נושאי רוחב מאוד רבי חיים, חיוניות בהיסטוריה היהודית, וכך גם הרעיון המשיחי בישראל, שהיום בתקופה שאנחנו חיים בה עכשיו בישראל, מיד כשאומרים את המילה הזאת, החדר מתחיל להשתגע, כל מיני עורבים שחורים מתחילים להתעופף בחלל, ואנשים נכנסים להרבה מאוד לחץ. הרעיון המשיחי בישראל נולד בתקופת המקרא, יש את הנבואות הגדולות בתחילת ספר ישעיהו, שם מתואר חזון שלום עולמי, גר זאב עם כבש, וחיטטו חברותם לעתים וכיוצא בזה, ומהרגע הזה הוא פשוט הלך והתגלגל, לבש שפשט צורה בתרבות היהודית, במשך מאות רבות, ובאמת במשך אלפי שנים. עכשיו, אם אתה שואל אותי, ונראה לי שאפשר לכלול בעניין הזה גם את ההתייחסות לבן גוריון, ואולי לשאול למה זה כל כך מרתיע את הבריות, או גורם למתח בדיבור הישראלי, בגלל שבתוך הרעיון המשיחי בישראל, מהימים הכי קדמונים, ודרך כל גלגוליו, אצל חז"ל, אצל הפילוסופים, אצל המקובלים, יש בו כמה נושאים שמתקיימים ביחד. המובן הבן גוריוניסטי, שאולי הרבה אנשים יכולו להסכים עליו, זה קריאת התגר על המציאות. לאמור, מה שאני רואה עכשיו מול העיניים הוא לא טוב, הוא מצוקה, הוא לא שלם. אני רוצה לעשות משהו, לפחות לייחל למשהו שיהיה טוב יותר. בשפה חילונית, זה מה שהרצל אמר בנאום, הציונות היא אידיאל אינסופי. כן. היא לעולם לא תשיג את מטרתה באופן מלא. כן. אז זה נראה לי משהו שרבים יכולים להסכים עליו כמידה טובה, כדרך לבנות אדם, לבנות חברה. האלמנט השני שיש במשיחיות, וכאן אני חושב שגם בן גוריון הסכים איתו, אני לא יודע מה ישראלים חושבים עליו עכשיו, כל אחד לפי השקפותיו, מישעיהו הנביא והלאה, הרעיון המשיחי בישראל מאפשר לקשור את גאולת עם ישראל עם גאולת העולם. גאולת ירושלים, גאולת ישראל, היא גם גאולה אוניברסלית.
בן גוריון בוודאי בטקסטים שלו, בדיבור שלו, אחז ברעיון הזה, הוא האמין שישראל יכולים להיות אור לגויים, עם סגולה, שהמעשה הציוני נועד ליצור חיים שיש בהם גם תועלת לכל המין האנושי. נגיד שוודים, נורווגים וצרפתים שמבקרים בקיבוצים בשנות ה-60 ומביאים רעיונות, והנה, תראו, גן העדן קיים, ראינו אותו, אבל הוא לא יהיה קיים, והוא לא, התהליך של אותו גן עדן לא יושלם עד שלא יוקמו קיבוצים אצל הגויים בנורווגיה שיושפעו מאיתנו. אז בוודאי שזה היה צבוע בדמיון, ברעיונות הפוליטיים והחברתיים של דוד בן גוריון, שהיו שלו, והיה בהם הרבה יופי וקסם, אולי לשעתם, אולי באיזשהו אופן גם לעכשיו, אבל בן גוריון כותב מפורשות, שמי שמלגלג עליו שהוא אוחז באפשרות הזאת, שיש דבר כזה אור לעמים, הוא אומר, זה לא נכון, האפשרות הזאת קיימת, אני מאמין בזה, זה לדעתי דבר רב השראה שהוא השאיר אחריו. המימד השלישי של המשיחיות, ואני חושב שבו אנחנו מתקרבים כבר לאזור שהוא נפיץ ומתפוצץ, זה שמימים ראשונים וככה לאורך הדורות, בתוך המשיחיות יש העברית, העתיקה והמתפתחת, יש שילוב של התמודדות עם מצב ריאלי, וציפייה שיקרה בעת ובעונה אחת משהו לא ריאלי. זאת אומרת, איפה כתוב בתנ"ך את המילים הללו, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, כן? מין חזון מופלא כזה של סוף הזמנים. התקופה היא סוף המאה השמינית לפני הספירה. המקום ירושלים, ההתרחשות מצור אימתני של האימפריה האשורית על ירושלים. סנחריב וצבאו הגיעו מאשור במין מסע נקמה נגד עמים שניסו למרוד נגדם כאן במרחב, נלחמו באזור צור, נלחמו במצרים, כבשו את לכיש, צרים על ירושלים. זו סכנה מאוד גדולה שירושלים תיפול. פרקים רבים בספר ישעיהו מתארים את הדרמה הזאת. ובתוך המצוקה הקשה הזאת עומד הנביא הירושלמי העברי העתיק הזה, ישעיהו הנביא, הוא אומר, אני רואה פה אירוע ריאלי, כיבוש אשור את ארץ יהודה ומצור על ירושלים, אני רואה מתוך זה חזון עתידי שנראה לא ריאלי. דברים מופלאים יקרו פה, יעמוד מלך מבית דוד, ובתקופתו שלום עולמי. לפי המקרא, ירושלים ניצלת, סנחריב חוזר לארצו, המלך חזקיהו נשאר חי עם ממלכתו. אז זה סיפור אחד, אבל אתה רואה באופן מתמיד אל תוך ימי בית שני, על כל הגלגולים של הרעיון המשיחי בישראל בתקופה הזאת, אלה ימי ישו, וימי המרד הגדול, ובעיית בר כוכבא, וכן הלאה וכן הלאה, כבר הרעיון המשיחי בישראל לבש צורות רבות מאוד, הוא קיבל נפח מאוד גדול. אתה הולך לפרק האחרון במסכת סנהדרין, פרק חלק, העמודים שם על ימות המשיח, זה ססגוני, זה מלהיב, זה מאוד עשיר, זה לא מתכנס לאיזושהי תמונה ריאלית. יש שם חיזיון שמעבר למציאות. אני חושב שבימינו מי שנלחץ ואפילו מגנה את המילה המשיחיות, לא מתרעם על קריאת תיגר על המציאות, ואפילו לא חייב להתרעם על זה שיש שילוב של גאולת ישראל עם גאולת העולם, אבל הוא כן חושש ממי שרוצים לצקת לתוך המציאות הריאלית, אלמנטים לא ריאליים שיבואו מכוח עליון, בהתערבות חיצונית, בזכות מעשים כאלה ואחרים. נראה לי שזה המוקד של המתח. זאת אומרת, כשסתם ניקח לדוגמה, אסא כשר מבקר את המשיחיים, אין לי כרגע ציטוט, אבל אפשר לקחת כל פרופסור אחר, נקרא לו פרופסור אחר ריאלי בעיני עצמו, שמבקר את נערי הגבעות, הוא בא ואומר באיזשהו מקום, אם אני מבין אותך נכון, אני לא יכול לדבר איתכם, כי אנחנו לא באותו מישור. אתם מדברים איתי במישור התורני, אני לא יודע מה, של ארץ ישראל, סגולה כזאת ואחרת. אני בא ואומר, בוא נתקדם לעבר אסטרטגיה לישראל שהיא ברת קיימא, שנוכל לחיות כאן כעם. שוב, אני אומר זה בטון קצת כזה עם מי צוננים, אבל חבר'ה,
תצאו מהאשליות רגע, צריך שנוכל להתקיים, שנוכל לקבל חימושים מארצות הברית, שנוכל לנצח במלחמות, או להגיע להסדר משביע רצון, שיוכל לשקם את הכלכלה, ואתם מדברים איתי על סגולה, ועל עד הליטני, או עד נהר הפרת, זה לא מתכנס, זה לפחות תדברו בשפה שלי, בשפה של אסטרטגיה, בשפה של מדיניות, ולא בשפה שמדברת על קודש. כן. וזה אולי נטייה להגיד להם, אתם משיחים, כלומר, אתם לא מדברים בשפה שלי, ולכן אתם לא אמורים לשכנע כל אחד, שבאמת לא דובר את השפה הזאת היהודית כשפת אם. ולכן אתם לא אמורים להם בדיון. לכן אתם מורחקים מהדיון, ובדיון נשארו רק אנשים הריאליים ששוקלים שיקולים מדיניים. זו ודאי שאלה של שפה או אולי קצר בתקשורת. יש סיכוי מאוד גבוה שכשמייחסים לדמות כזאת או אחרת, בלי בכלל להיכנס לשמות או לסוגיות, שיכול מאוד להיות שיגידו עליו שהוא משיחי, ובכך ישימו עליו איזושהי תווית, זה בכלל לא יהיה מחויב המציאות. וכמובן שיש עוד עניין אחד שכן קשור למדיניות באשר היא, שהרבה דברים שתוארו אי פעם כמשיחיים, עשויים, כשהזמן עובר, מתבררים דווקא כהשקפות מאוד ריאליות על המציאות, ובדיוק להפך, מהלכים, תובנות, קונספציות שנתפסו כריאליה המוחלטת, התגלו בעצמם, אם לא משיחיים, אז לפחות בצורה אחרת, לא מתכתבים בכלל עם המציאות. כמו מה? אני חושב שכל מי שחי פה בדור וחצי האחרונים יודע שהדברים האלה יכולים להתרחש. אני זוכר בנעורים שלי את הסכמי אוסלו, אולי כבר גדל דור שלם בארץ שלא יודע על זה שום דבר, הוא לא חי בכלל, אבל האקלים התרבותי, רעיוני, שליווה את ההסכמים הללו בתחילת שנות ה-90, היה לו גוון מובהק של משיחיות. המושג היה מזרח תיכון חדש, המוזיקה, השירים, השתמשו במילה שלום בצורה מאוד אינטנסיבית, חשבו שזה מה שהולך להתרחש. זו הייתה תקווה עצומה, שנעה על גבול הריאלי והלא ריאלי, והיא התבררה למפרע כהליכה בדרך עגומה ביותר. ודווקא אלה שדיברו נגיד בשם איזה משיחיות או תורה של עם לבדד ישכון וכל מיני דברים כאלה שבאים בעצם ממסורת ארוכת שנים ואף מהר סיני, פתאום התגלו כחבר'ה שדווקא יודעים לקרוא את המציאות, יודעים להבין את האויב, שהוא לא דווקא רוצה את השלום הזה כמים קרים לנפש היפה, אלא הוא פשוט רוצה להילחם ולהביס, או גם לא יש אולי חזון משיחי, הרי גם האסלאם הוא עם איזו משיחיות של השלום יבוא כשהאסלאם ישלוט בכל העולם, ואז באמת לא תהיה מלחמה, כי בעצם תהיה דת אחת ודברים אחדים לכולם. תראה, זה כיוון אחד, אבל אני חושב שדווקא בהקשר הזה עולה בזיכרוני סופר בשם משה שמיר, אני לא יודע אם עוד קוראים את הספרים שלו, אבל הוא ודאי לא היה בשום אופן יהודי אורתודוקסי, דתי, בכלל לא, אבל הוא בכל הכוח האינטלקטואלי, הספרותי שהיה לו, הוא חשב שהמהלכים הללו הם מהלכים הרי אסון, והוא באמת, הוא חווה אותם כהליכה שבי אחרי רעיונות, שהם מופרכים ומתוך כך לא ריאליים. אז בוא באמת לקראת סיום נצנן את כל ההתלהבות המשיחית הזאת. כי הרעיון המשיחי הזה בא יחד עם, נקרא לזה, סירוס מעשי מאוד מאוד משמעותי. זה לא שהרעיון המשיחי הוא משהו שהיהדות מאוד מעודדת אותו ללא גבול, אלא היא מעודדת את הציפייה ואת הכמיהה אליו, אבל אם מישהו עכשיו יבוא לממש אותו, ובואו נקום נעלה ציון, נקים בית מקדש, נעלה להר הבית, אז פתאום כל הדברים האלה מקבלים הרבה מאוד רוח קרה מהיהדות האותנטית והמסורתית. היא לא מאוד מעוניינת בהגשמה של המשיחיות, אלא רק בווקטור ובכיוון, והיא מאוד מאמינה במין שמרנות מאוד איטית לעבר החזון הגדול. יש כמובן טראומות ופוסט טראומות שבתאי צבי, והפוסט טראומה של שבתאי צבי, החסידות והמתנגדים, הציונות והאנטי ציונות,
אפילו בן גוריון, נקרא לזה המשיחי הגדול, לא רצה לכבוש את העיר העתיקה, למרות שהוא כנראה יכל במלחמת העצמאות, אולי כדי שנוכל להסתכל על הכותל ממרחק, ולהגיד שם מתחת לברושים זה הכותל, ולא באמת להיות שם. תראה, כמו שאמרנו על תולדות שנאת ישראל, וגם על תולדות המאבק המעשי והתודעתי על ארץ ישראל, גם כאן אנחנו כבר יושבים על הרבה מאוד היסטוריה. אתה תיארת יפה את המטוטלת, יש מאחורינו כיסופי משיח אחרי גירוש ספרד, יש לנו את פרשת שבתאי צבי, יש לנו את מה שכונה על ידי חלק מהחוקרים הניטרול של הרעיון המשיחי עם התנועה החסידית, יש לנו את השאלה המאוד דרמטית הזאת, מה היה משיחי בציונות, מה בן גוריון חשב על זה, מה אחרים, וגם כאן אנחנו בעצם נמצאים כל הזמן במערכת שנעה בין נטייה למהפכנות, מול נטייה לשמרנות, התמודדות עם בעיות ריאליות בחיי היום-יום, ואיזשהו חזון לעתיד. מה עושים עם זה בדיוק? אני חושב שאף אחד לא יודע, אבל נראה לי שכמו התמות האחרות שבחנו בשיחה הזו, כמו תולדות שנאת ישראל, כמו תולדות ארץ ישראל, כמו תולדות העברית ולשונות היהודים ועוד נושאים, גם הרעיון המשיחי בישראל הוא לא ילך לשום מקום, הוא חלק מהתרבות הזאת, וכל אחד לפי דרכו צריך להיכנס עם הרעיון הזה לדו-שיח, להתמקם, וגם כאן, כמו בכל עניין אחר, מוטב לבוא לדיון הזה כשאתה מצויד באיזשהו נפח של ידיעות אודותיו. ולא בסיסמה של משיחיים זה רע או משיחיים זה טוב, כי בסוף המשיחיות הזאת יכולה להיות מלאה בתכנים שונים, או בקיבוצים, או באוסלו, או בהר הבית, או בעלייה לארץ, או אפילו, כלשון נגיד של הרשע הירש, לחיות בפרנקפורט, ולהפיץ שם את התורה בדרכים כאלה ואחרות. אני חושב שאנחנו רואים היטב שהסיסמה בלבוש הפוליטי שלה והסיסמה בלבוש התקשורתי שלה מוליכים אותנו למרחקים מאוד מאוד קצרים, אם בכלל. דוקטור עשאל אבלמן, תודה רבה. תודה רבה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ו60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.